שלום לכם. שכל ורגש, האם הם נתונים בעימות עוין, מתמיד? האם השכל נאלץ כל הזמן לתקן את מה שהרגשות שלנו מקלקלים, משבשים? הכלכלן אייל וינטר, שהיה עד לא מכבר מנהל המרכז לרציונליות באוניברסיטה העברית, מוכיח לנו בספר המרתק הזה, רגשות רציונליים שהופיע בהוצאת דביר, מוכיח לנו שהרגש מצליח במקום שבו השכל נכשל. לא תמיד, אבל לעתים קרובות, והוא גם אומר שיש הרבה רגש בשכל והרבה שכל ברגש. אנחנו ננסה להבין את העניין. שלום לך, אייל וינטר. שלום עמנואל. כל אחד מאיתנו יודע שרגשות שלנו גרמו לנו לטעויות קשות מאוד בחיים. אנחנו התלהבנו ממשהו, התרגשנו ממשהו, ואז עשינו מעשים שאחר כך השכל שלנו אמר לנו שטעינו. אז לפעמים זה קורה, אכן. לעתים קרובות זה קורה. לא בטוח שלעתים קרובות. לפעמים זה שיפוט של בדיעבד. לפעמים יכול להיות שהשכל כן נתן לנו עצה טובה, אבל השיפוט שלנו בדיעבד הכריע לכף ההובנה שהשכל פגע בנו. אז ראשית כל... שהרגש פגע בנו. שהרגש פגע בנו. אז ראשית כל, דבר אחד שחשוב להגיד, שמפריך מיתוס מאוד מושרש בציבור, זה ששתי המערכות האלה, בדרך כלל חושבים עליהן כשתי מערכות נפרדות, שנמצאות בקופסאות שונות, שלא מתקשרות ביניהן. טוב, הכל במוח, בכל מקרה. הכל במוח, אבל במקומות שונים שבמקרה הטוב הן לא מתקשרות ביניהן בכלל, כל אחת עושה עבודה אחרת, במקרה הפחות טוב הן נמצאות כל הזמן בעימות. זה לא נכון, התיאור הזה לא נכון. התיאור הנכון הוא שבעצם שתי המערכות האלה מקיימות דיאלוג נונסטופ, כל הזמן. לגבי כל החלטה שאנחנו מחליטים, קיים דיאלוג בין שתי המערכות האלה, והמערכת הרגשית משפיעה עלינו קלה בהחלטות הכי חומריות שלנו, זאת אומרת, אפילו בשאלה על איזה מוצר אנחנו שמים את היד בסופר, בסופו של דבר יש השפעה למערכת הרגשית שלנו. זה המיתוס זה דווקא אני חושב שיותר מאשר למערכת הרציונליות, משום שאנחנו מושפעים מהפרסומת, אנחנו מושפעים מהעטיפה של המוצר. דווקא פה הרגש פועל יותר, אבל אז אנחנו רואים שזה עולה 250 שקל, בעוד מוצר כמעט זה עולה 100 שקל, ואז השכל שלנו אומר, אני אקנה את הזול יותר. זה חלק מהדיאלוג בין השכל לרגש. כן. אבל למיתוס השני שעליו דיברת בתחילה, שבעצם הרגשות עדיף שלא היו ברוב המקרים, זאת אומרת, הרגשות מביאות אותנו לאותן פינות שאנחנו מעדיפים לא להימצא בהן, הן מסיטות אותנו, כן, הן מסיטות אותנו מדרך הישר, ואנחנו בעצם היינו במצב הרבה יותר טוב אילו היינו משהו כמו דוקטור ספוק הזה מהסדרה מסע בין כוכבים, שהוא יצור רציונלי לחלוטין, לא מושפע בכלל מרגש. זה לא נכון. הרבה פעמים הרגשות מסייעים לקבלת ההחלטות שלנו, ואפילו מסייעים לתוצאה החומרית בקבלת החלטות. זאת אומרת, אפילו לטווח קצר. נראה את זה, אבל למשל, ניקח את הדוגמה לא הייתי אומר קלאסית, אבל הכל כך מוחשית של המשא ומתן בינינו לבין הפלסטינים. אתה אומר שהיו לעתים קרובות מצבים שבהם השכל הכתיב תוצאה מסוימת, ומה שמנע את הצלחת המשא ומתן זה הרגש, זה הרגשות. דווקא הרגשות במקרה הזה שיבשו, גרמו לכישלון השיחות. הם שיבשו, מקרים מסוימים הם משבשים באינטראקציה של שני אנשים, אבל הרגש בסיטואציות של משא ומתן יכול לסייע, והוא יכול גם להחליש. אני אתן לך דוגמה למקרים שהוא מסייע, אולי למחקר שבו הוכיחו כיצד הוא מסייע בצורה משמעותית. כעס, זה סוג הרגשות שאנחנו מתייחסים אליהם כרגש שכדאי להדחיק אותו, כדאי לשמור אותו מחוץ מתחת לפני השטח בסיטואציות אינטראקטיביות. והנה נעשה מחקר בארצות הברית, מחקר מעניין, לפני מספר שנים, שבו נתנו לפרטים לנהל משא ומתן על חלוקה של סכום כסף. כן? ומה שעשו, חלק מהם
יצרו אצלהם איזשהו הנה מצב... הקפה מגיע, שמתי לב שאתה מחכה לו, אוקיי. סוכר או סוכרזית? אני אקח סוכר קצת, כן. יצרו מצב שבו חלק זה החלטה רגשית? רגשית מאוד. שחלק מהמתדיינים נכנסו למשא ומתן עם קצת כעס. פסיכולוגים יודעים לעשות את זה, לעשות אינדוקציה של כעס. ומה שהם מצאו שאותם פרטים שנכנסו ברמה מסוימת של כעס, בהשוואה לאחרים, יצאו מהמשא ומתן בידם על העליונה. הם פשוט השיגו יותר כסף. כי הם כעסו, או משום שהם התנהגו ככועסים. זאת אומרת, זה לא היה כעס אמיתי, זה היה כעס מדומה, כעס מבוים. אבל בדרך כלל, כשאתה נמצא במצב כעס, זה כעס אותנטי, כן? אגב, רוב הרגשות שאנחנו חושבים עליהם כמפוברקים הם אותנטיים. אם תשאל פעם שחקן איך הוא מצליח לבכות על הבמה בסצנה דרמטית, טוב, זה הפרדוקס של השחקן, כן. הוא יגיד לך שהוא מרגיש כך, כן? שהוא מכניס את עצמו אבל שחקן למצב אחר הזה. יגיד לך שהוא חושב בדיוק באותו רגע על החופשה השנתית שלו בעוד כמה חודשים על שפת הים, והוא בכלל לא מרגיש שום דבר, והוא ממשיך לעשות את הדברים. יש כאלה ויש כאלה. כדי לעשות זה באופן אותנטי, אתה צריך להרגיש את זה. אבל בוא נחזור לכעס. כן. מה שקורה בסיטואציה של הכעס שתיארתי, זה שאותם פרטים שכועסים בעצם מצליחים לשדר מסר לאלה שמקיימים איתם אינטראקציה, שהם יהיה כדאי להם להתעקש על דברים, גם אם זה יגרום להם נזק. במצב של כעס אתה בעצם קושר את הידיים שלך מאחורי הגב במידה מסוימת. בעצם העובדה שאתה מגביל את עצמך, אתה מחזק את אתה מחזק את עמדת הכוח שלך. וזה סיטואציות שאנחנו יודעים עליהן הרבה. ישנו אלמנט אחר של כעס, שגם נבדק בניסוי, שלפיו... הכעס, אבל כעס צריך להיות, הוא לא צריך, אסור שהוא יהיה כעס מופנם, הוא צריך לפרוץ החוצה. כדי לשכנע את הצד השני, לשכנע את הצד השני שהדרישה שלו באמת בלתי מתקבלת על הדעת. צריך שיהיה לו ביטוי. כן, נכון. אבל כל העניין הזה, אתה מדבר בעצם על קבלת החלטות. כן. כיצד השכל והרגש שלנו עוזרים לנו, מאפשרים לנו לקבל החלטות נכונות. ומדוע אנחנו צריכים לקבל החלטות? אתה אומר, כדי לשרוד. כל הסיפור הזה הוא סיפור של אבולוציה. הרבה מאוד מזה זה אבולוציה. כל המערכת הרגשית שלנו הוא בעצם מנגנון אבולוציוני שדאג לשרידות שלנו. החל ברגשות הרבה יותר פרימיטיביים. רגשות הפרימיטיביים שמעובדים בחלק הפנימי של המוח, באינסולה והאמיגדלה, כמו חרדה לדוגמה. ישנם אנשים שנפגעים באזור הזה במוח, באמיגדלה, כתוצאה מגידול או כתוצאה מתאונה, והם מאבדים את היכולת שלהם לפחד. האנשים האלה בדרך כלל לא שורדים הרבה זמן. הם לא מתים ממחלות. הם הגיבורים. הם מתים מתאונות. הם הגיבורים גם במלחמות. גם במלחמות, אבל גם גיבורים בחציית כביש. זאת אומרת, כשהם עוברים את הכביש, אין להם את האינסטינקט החרדתי, הטבעי שלנו, שנוסע אוטו לקראתנו. אוקיי? ולכן זה מנגנון מאוד מאוד חשוב, אבל גם הרגשות, שאני קורא להם רגשות חברתיים, רגשות שהם... של אינטראקציה. אינטראקציה, שקשורים לאינטראקציה, המקור שלהם הוא מקור אבולוציוני, זה מקור יותר מאוחר. אלה בדרך כלל רגשות שהעיבוד שלהם נעשה בחלק הקדמי של המוח, האזור שנקרא פרי-פרונטל קורטקס, שאגב, זה האזור שיש בו את רוב האינטראקציה בין הרגש לשכל. ושם מעובדים הרגשות האלה. אם אנחנו בודקים את זה בסיטואציות של קבלת החלטות אינטראקטיביות, אפשר לראות את זה בצורה ברורה, כששמים אנשים במכשיר MRI, שעושה סריקת מוח. אנחנו רואים שרוב הפעילות המוחית באינטראקציות עם אנשים אחרים מתבצעת באזור הזה של המוח. התחלנו ברגש ובשכל, הגענו לאבולוציה, לרצון שלנו לשרוד, להמשיך להתקיים, וגם לקיים את הדורות הבאים.
מהר מאוד אתה כבר הגעת למחקר מדעי של המוח. והמחקר המדעי של המוח והמחקר הביולוגי, מחקר של ה-DNA, כל זה מביא אותנו, או עלול להביא אותנו בקרוב, אם המחקרים האלה יאושרו. גם אם לא יאושרו, כנראה שהם יעשו, למסקנות שהן מעבר לספר הזה. כלומר שהכל תלוי במשהו שנמצא אצלנו במוח, אפשר יהיה לכוון את זה, אפשר יהיה לבדוק את זה, ואפשר יהיה לדעת מראש מה התכונות של האדם, כדי לבחור בו לתפקיד זה או אחר. נכון? אתה אומר את זה. אנחנו נתקדם מאוד בעניין הזה. האם אנחנו נגיע למצב שבו אנחנו נפצח את המוח עד תומו? זאת אומרת, שאנחנו נוכל לנבא כל שנייה, כל פעולה שאתה עושה, כן? כל תחושה שיש לך, כל בעצם לפזר את הנפש לחלקים. אתה עדיין קורא לזה נפש. כן, נפש. ולזהות את כל ההרכבים שלה, לזה אני לא חושב שנגיע. לכן כששואלים אותנו, או שהרבה פעמים שואלים אותי, אז מה, אז הכל חומר ואין נפש? אז אני אומר, לא יש נפש. הנפש, בכל הסיפור הזה, זה אותם דברים שאנחנו בעצם לא מבינים עכשיו, אולי אף פעם לא נבין. או שנבין, ואז אנחנו נגיע למסקנה אחרת. לא, כי אתה אומר למשל שמחקר ה-DNA כבר לא מזרימים תקציבים בארצות הברית לסוג כזה של מחקרים, כי חוששים מהתוצאות. סיבות של פוליטיקל קורקטנס. כן, אבל הפוליטיקל קורקטנס זה גם אולי מה שאפשר לכנות אותו שכל ישר, כדי לא לערער את יסודות החברה, משום שאז אתה תדע מראש שיש אנשים שהם אליטה, מבחינת היכולת המנטלית שלהם, מבחינת הכישורים שלהם, ויש אנשים אחרים שהפי ה-DNA שלהם יהיו תמיד בעמדות נחותות. הדבר הזה יוצר אני לא מאמין בהחבאת אינפורמציה כדי לדאוג לפוליטיקה. הדברים האלה לא עבדו אף פעם וגם לא עבדו עכשיו, משום שהמחקרים האלה, הידע, הרצון שלנו לדעת, הוא בסופו של דבר יגבר על הכל. אדון, זה מגדל בבל. הרצון שלנו לדעת זה מגדל בבל. זה מגדל בבל, נכון. הוא מתמוטט בסוף. אם ארצות הברית לא תיתן את הכספים למחקרים האלה, אז ייתנו אותה סין וסינגפור עכשיו משקיע המון במחקר גנטי. המון כספים, להם אין שום בעיה עם האספקטים הפוליטיים. אין להם בעיה, אין שום בעיה. בסינגפור אין בעיה לקבוע שיש אליטה ושיש עבדים. הם לא מתייחסים על זה ככה, הטענה שלהם, שמבחינתי היא טענה נכונה, הם רוצים לעשות מחקר שיגלה את האמת על החיים. אני אגב לא חושב שהם יגיעו למסקנה שיש אליטה ויש אנשים נחותים. זה פשוט לא נכון. יכול להיות שהם יגיעו למסקנות שיש תכונות מסוימות שהן יותר שכיחות בקרב אוכלוסייה כזו ופחות שכיחות בקרב אוכלוסייה אחרת. אבל אני לא חושב שנגיע גם אם כל המחקר הזה ייחשף לחלוטין, נגיע לאיזושהי מסקנה שיש אליטות ויש אנשים נחותים. כן, בסדר, אבל יש תמיד הסכנה הזאת של שוליית הקוסם. אתה יודע, זה שפשוט לא יודע להפעיל נכון את המנגנונים, ואז גורם לאסון שהוא אסון לאנושות כולה. זה צריך יהיה להיות פיקוח. על זה להיות פיקוח, גם על הדבר היותר מפחיד, זה על חומרים שיכולים להשפיע על ההתנהגות שלנו, שבהם אפשר לעשות מניפולציה. אני כותב בספר לדוגמה על ההורמון שנקרא אוקסיטוצין. נכון. כן? שזה הורמון שידוע שמייצר אמון בין בני אדם. חלב אם. זה מקורו בחלב אם, כן. ואז עושים את ההבחנה, מי שזכה לחלב אם, יש לו יתרונות מסוימים לעומת מי ש... אבל יותר מזה, יש מוצר כבר בארצות הברית שאתה רק תחליפי חלב. כן. יש מוצר בארצות הברית, תכשיר של ספרי,
שמייעצים לאנשים להשתמש בהם לפני שהם נכנסים... כדי ליצור אווירה טובה. לפני שהם נכנסים לחתימה על חוזה, כן? קצת תשפריץ, וזו מניפולציה, כן? התכשיר הזה לדעתי לא אפקטיבי, אבל אם היה אפקטיבי, ואפשר לעשות אותו אפקטיבי, אז זאת תהיה מניפולציה. השאלה אם אנחנו רוצים להרשות את המניפולציה הזאת. כן? אז המילה נכונה מאוד, אני חושב שהיא מרכזית מאוד בספר מניפולציה. כי הרגשות שלנו הם במידה רבה מניפולטיביים. אנחנו מודעים לרגשות שלנו, ואנחנו משתמשים בהם כדי להשיג מטרות, נכון. כדי לקבל את ההחלטות שישרתו את האינטרס שלנו. נכון. דוגמאות במחקר, כי אתה כל הזמן מביא בספר שלך מחקרים מרתקים שנעשו, שהם פסיכולוגים, שהם סוציולוגים, ושתורמים למסקנות שלך. אני אתן לך דוגמה אחת היפותטית, אוקיי? ואחרי זה דוגמה שהיא יותר מתקשרת מהניסיון שלי. בוא תתאר לעצמך שאתה מגיע לשדה התעופה אחרי נסיעה של חופשה באירופה, ואומרים לך שהטיסה שלך התבטלה, אתה צריך לחזור למלון ולבוא יום למחרת. כן? עכשיו אני רוצה לקחת אותך לשתי סיטואציות. בסיטואציה א', אתה מסתכל, אתה רואה אדישות בקרב הנוסעים, כבר מודיעים שהאוטובוסים מחכים בחוץ לקחת אותך למלון, והתחושה הפנימית שלך שהרבה לא יכול לקרות כאן. סביר שלא תכעס פה. לעומת זאת, ניקח עכשיו סצנריו ב', אתה פוגש מכר, אני לא מוכן, הוא אומר לך, תשמע, עמנואל, אני הלכתי ודפקתי שם על השולחן בחברת הנסיעות, ואמרתי להם שזה, והם סידרו לי טיסה חילופית, כן? עשיתי את זה פעם, זה הצליח. זה הצליח. בסיטואציה הזו, אתה תגלה הרבה יותר כעס. אתה תייצר כעס, זה לא שאתה תפברק כעס, אתה תייצר כעס. זאת אומרת, המנגנון... אני לא מבין את ההבחנה. המנגנון השכלי... לייצר לבין לפברק. אוקיי, זה יכול להיות שזה סמנטיקה, אבל אני אומר, התחושה הפנימית שלך תהיה תחושה של כעס. ופה זה מנגנון, זה שילוב של המנגנון הרציונלי שאמר לך, שמה זה לא יעזור, פה זה כן יעזור, שמה אל תטרח, פה כן תטרח. פה זה יכול לשנות את התוצאה. והגוף שלנו מפעיל בהרבה סיטואציות את הרגשות באותן נקודות שבהן הן יכולות לסייע לנו. למשל, אתה עומד על ההסמקה. אתה מדבר על הסומק שיש לנו. אנשים מסוימים כתוצאה ממבוכה מסוימת מסמיקים. ואתה אומר שזו תופעה שמשרתת אותנו. נכון. הסומק משרת אותנו. זה די פרדוקסלי, משום מתי אנחנו מסמיקים? כשאנחנו מאוד נבוכים. והנה, דווקא שם אנחנו יוצרים איזשהו פנס שמאותת לכל הסביבה שלנו. אתה יודע, קרה לי דבר כזה, גם ראיינתי שר. שאלתי אותו שאלה שהביכה אותו, הוא הסמיק. מיד חשתי אליו סימפתיה. אמפתיה, לא יותר מאמפתיה. הנה אדם, פוליטיקאי, והוא לא התקלקל עדיין, הוא עדיין מסמיק כאשר שאלה מביכה אותו. זה דבר נהדר. זאת אומרת, הסומק עזר לו. נכון, ויש מחקרים שמראים שאנשים שמגיבים על תגובות של אנשים שמסמיקים בהשוואה על התנהגויות של אנשים שלא מסמיקים, הם הרבה יותר סלחנים לכאלו שהם הסמיקו. בדרך כלל אתה מסמיק כי עשית איזושהי פעולה לא חברתית או משהו כזה, אתה נבוך ממנה. אם הסמקת, בדרך כלל אנשים יגיבו בסלחנות יותר, מאשר אבל פה זה אינסטינקטיבי, זה לא דבר שאתה יכול לפברק, זה לא דבר שאתה יכול... נכון. פה אין מניפולציה, זה באמת תגובה טבעית, אינסטינקטיבית של הגוף שלך. אבל יש תגובות שהן יותר מובנות, יותר מלאכותיות, כמו שהכעס הזה שאתה דיבר, אבל אנחנו כאילו בונים את הכעס הזה משום שאנחנו יודעים, או שאנחנו מניחים שזה יעזור לנו. אבל זה יכול להיות, ואנחנו יודעים שבמצבים מסוימים זה counterproductive. כן, אתה למשל בא לבוס שלך, ואתה דופק על השולחן, והבוס שלך אומר, ככה אתה מדבר אליי, לך מפה. זאת אומרת, הכעס לא שירת אותך. כעס לא בהכרח זה. אנחנו גם בדרך כלל מנסים לחוש האם
הכעס או התגובה הרגשית יכולה לסייע לנו או לא לסייע לנו. יש אנשים שמגיבים בצורה הפוכה לסמכות. ועל זה אני גם מספר בספר, זה סינדרום שטוקהולם. כן, ודאי, אני מספר לנו קצת, כי זה באמת מעניין מאוד. כן, וזו תגובה הפוכה, זו תגובה רגשית שגם מתפתחת לאורך זמן, שבו אנחנו מגלים דווקא סימפתיה ואמפתיה לאותם אנשים שיש להם סמכות עלינו, משום שזה בעצם מאפשר לנו לחיות יותר בנוחות עם הסמכות הזו, כן? גם נותן לנו תמריץ שלילי לנסות להתנגד לסמכות הזו, בסופו של דבר... אבל הדבר המעניין הוא שזה קורה גם אחרי שאתה כבר לא נתון לאותה מרות. למשל, אדם שאתה נותן את הדוגמה של תנועת השחרור הסימביוני, זה היה נדמה לי בארצות הברית, עם קתי הרסט, כן? כן. אז היא... לא רק שהיא לא התנגדה לשובים שלה, אלא הצטרפה אליהם. היא הצטרפה אליהם גם כשהיא שוחררה, היא המשיכה. נכון. זה מה שמעניין. זה שווה אותך, זה שווה אותך אל מעבר לתקופה שאתה היית זקוק לזה. אתה גם מספר דוגמה מרתקת על משפחתית. כן. אולי נשתף את הצופים בסיפור הזה. אבא היה... בגרמניה בתחילת שנות ה-30, הוא למד בבית ספר בתור ילד. ממש בתפר בין משטר ויימאר להשתלטות נציונל סוציאליסטים. והיה לו שם מורה נאצי נוראי. עוד לפני השלטון הנאצי, בתקופה ההיא, שפשוט התעלל בו. במשך שנה שלמה שהוא לימד אותו. וכשאבא התלונן, זה היה עדיין שלטון ויימאר, והיה בין היתר אסור לשיר שירים נאציים בבית הספר. כשאבא דרך משפחתו התלוננו על המורה הזה, והוא נענש בנזיפה, הוא המשיך להתעלל בו. והנה, מספר חודשים לאחר מכן היטלר עולה לשלטון, הוא קורא דרור לכל מאוויי הנאציזם שלו, כן? ובין היתר מארגן טקסים בבית הספר שאבא חייב להשתתף בהם. וכשלאבא, אבא לא יכול לעמוד במשימה הזו, הוא בורח ומשאיר את כל הניסים והדגלים שהוא היה אמור להחזיק, זורק אותם על הרצפה ופשוט בורח כל עוד נפשו בו. אז המורה רואה אותו ורודף אחריו. המורה שרואה אותו בורח, הוא רודף אחריו. הוא רודף אחריו בשלג של קוניגסברג, עיר קרה, ובאיזשהו שלב אבא נופל. וכשאבא נופל קורה דבר מדהים. המורה הזה מרים את אבא ואומר לו, אנס הקטן, אני מבטיח לך עכשיו, כשיש שלטון נאצי, כשאנחנו מחויבים לכבוד, אני אשמור עליך. אני אשמור עליך. תהיה בטוח. ואבא, למרות שהאדם הזה, לפי הבנתי, היה אדם מנוול לכל דבר, כן? אבא פיתח סימפתיה לגביו. אפילו סימפתיה כנראה. כן, כנראה. כל פעם שהוא סיפר את הסיפור הזה, דמעות זלגו מעיניו. היה אדם טוב, הנאצי הזה. כן. ומה המסקנה שלך? זה אפשר לו לשרוד. אפשר לו לשרוד. ההזדהות הזו איתו, גם מבחינה נפשית אפשרה לו לשרוד, וגם שינתה את ההתנהגות שלו באופן שהפך אותו יותר קונפורמי לדרישות של המורה הזה. כן. בתקופה הזאת, בחודשים הספורים שהוא נשאר בגרמניה לפני שהוא עלה לארץ. אבל מה שיפה זה שמעניין, זה שגם אחר כך הוא המשיך לחשוב כך. נכון. אז התחושה הזו, התחושות האלה, הרבה פעמים אנחנו נלכדים בתגובה רגשית וממשיכים לחוות אותה הרבה מעבר לצורך הפרקטי שלה. ותסביר לי מדוע אז השכל, שתפקידו, כפי שאני לפחות ניסיתי לומר בתחילת הדברים, לתקן את הטעויות של הרגש, כי פה מדובר בטעות. אמנם בטעות שעוזרת לנו לשרוד, אבל היא עוזרת לשרוד כמה חודשים.
אחר כך הוא כבר לא זקוק לזה, אבל הוא ממשיך לחיות את זה, ימשיך לחשוב ככה. מדוע השכל לא מתקן? משום שהחוויה היא חוויה אותנטית אמיתית. זה לא שאנחנו באים בצורה מודעת, קוגניטיבית, ואומרים, אוקיי, עכשיו אני אוהב אותו עד לתאריך 31 לספטמבר 34, כשאני עוזב את גרמניה. זו חוויה אמיתית. כנראה שהחוויה האמיתית הזו מקורה גם באיזשהו מקור אבולוציוני, וכל העניין של הרגש, אוקיי? וזה מתקשר מאוד עם הרעיון של רגש מייצר קומיטמנט, כן? כן, מחויבות. מחויבות. כל הרעיון של הרגש זה לקשור את ידיך מאחורי הגב, אוקיי? ולכן, הרבה פעמים, גם כשהפונקציה שהרגש נועד לה נעלמת, אנחנו ממשיכים לחוות אותו. אייל וינטר, תודה רבה לך. רגשות רציונליים בהוצאת דביר. תודה רבה.